טוב, אז למה בעצם לא לקנות מניות שמחלקות דיבידנד ענק, למשל 10% ויותר, או דיבידנד שיכול ללכת עד כיוון של 24%, שימו לב לדיבידנד פה של החברה הזאת, DHT Holdings, שמחלקת 24%, שימו לב, 24% דיבידנד, מטורף, כן? אז למה בעצם לא לקנות את המניה הזאת, או לקנות מניות שמחלקות דיבידנד שמעל 10%, פשוט לעשות תשואה על דיבידנד, בלי לחפש עליית ערך של מניה, כן? אז בואו קצת נדבר על זה ונבין מה אנחנו צריכים לבדוק, כדי שנוכל להיות בטוחים עם הדיבידנד שלנו. אוקיי, אז קודם כל אפשר לקנות את החברה הזאת, אבל צריך לקחת בחשבון כמה וכמה דברים, אוקיי? ובואו נצא מנקודות הנחה שאנחנו רוצים להגיע למצב שהדיבידנד שלנו בטוח, וגם אפילו יכול לטפס קצת עם השנים, וערך הנכס, שזה המניה עצמה, ערך הנכס נשאר ואפילו עולה בערכו. אוקיי? אז אנחנו נרצה מניה שעולה בערכה וגם מחלקת דיבידנד. נרצה להרוויח גם מזה וגם מזה. אז ככה, אז איך אנחנו יכולים להגיע למצב הזה? כמובן, שגם אם אנחנו בודקים את כל הדברים, עדיין אנחנו יכולים להגיע למצב שאנחנו טועים. בגלל זה אנחנו עושים גיוון, כן? אז אנחנו לא מחזיקים מניה אחת רק, ואנחנו רוצים להחזיק כמה כאלה. אוקיי, אז ככה. אז הדבר הראשון שצריך להבין, שאנחנו משלמים 25% מס על דיבידנד, אז כבר תורידו מ-24%, תורידו 6% מס. אוקיי, אז זה כבר יורד ל-18%. אוקיי? דבר שני שצריך לקחת בחשבון, לבדוק שהחברה מחלקת דיבידנד מתוך רווחים ולא מתוך חובות. כן, כי בסופו של יום, אם היא מחלקת דיבידנד מתוך חוב, אז לאט לאט היא מקרסמת בעסק עצמו, ואנחנו נראה ירידה בערך הנכס. כן, זה כמו שאתם מחזיקים עכשיו דירה או משרד, ואתם מחלקים דיבידנד גדול מדי, וערך הנכס יורד. אוקיי, אתם פשוט נוגסים בעסק עצמו. שלוש, אוקיי? בעיניי שווה להחזיק מניות דיבידנד רק כחלק מהתיק, ולא ככל התיק עצמו. אז אני חושב ששווה לחלק את התיק למניות דיבידנד, מניות צמיחה, מניות ערך, לעשות מיקס, כי לפעמים השוק הולך לכיוון של מניות צמיחה, ולפעמים למניות ערך, ולפעמים למניות דיבידנד, וזה יכול גם להשתלב יחד. אז גם אם אתם מחזיקים מניה שמחלקת דיבידנד, שהיא לא תהיה חלק גדול מדי מהתיק שלכם. אוקיי, נעבור לדבר רביעי. להשקיע בחברות שגם עלות את הדיבידנד בצורה קבועה. ובואו אני אתן לכם עכשיו דוגמה לשתי החברות פה. קודם כל נתחיל עם DHT Holdings, ונשווה אותה לחברת דיבידנד מצוינת, Home Depot. אז ככה, אז נתחיל עם Home Depot או MDHD. נתחיל עם Home Depot. וניכנס לדיבידנדים. שימו לב, אתם נכנסים לפיננסים ולדיבידנדים, ופה אתם הולכים לראות את כל הדיבידנדים ששולמו בעבר. מדובר על דיבידנד למניה. אוקיי, בואו נלך אחורה, יש לכם פה עוד, נלך עשור אחד אחורה, אני חושב שזה טווח השקעה די טוב למניות כאלה. חברים, מניות דיבידנד זה לא השקעות לעשות סיבוב, זה השקעות לטווח ארוך, 5 שנים, 10 ואפילו 20. אוקיי, אז אנחנו רוצים איזה מכונת מזומנים שתחלק לנו דיבידנד קבוע, בטוח וגם עולה. אז תראו את המספרים היפים פה של מניית הום דיפו, HD, כן? טיקר HD. אוקיי, אז בואו נסתכל פה, תראו את המספרים קודם כל, איך הדיבידנד מחולק כל שנה, כל רבעון יש לנו
ריבון ראשון, ריבון 2, ריבון 3, ריבון 4, שימו לב. כל שנה אנחנו רואים 4 דיווידנדים בקביעות, בצורה מסודרת. אני מאוד מאוד אוהב את זה. אוקיי? והדבר היפה פה, שימו לב שהדיווידנד לפני עשור היה 0.23, אוקיי? ועכשיו הדיווידנד הוא 1.5 דולר, אז אנחנו רואים קפיצה. בואו נעשה חישוב. 1.5 דולר חלקי 0.23. אוקיי, אז כפול 6.5, אז יש לכם קפיצה של כמעט 500-600% בדיבידנד. אוקיי, אז זה כמו שיש לכם עכשיו דירה ואתם הולכים לקבל עליה 1,000 שקל, ואחרי עשור יש לכם כבר 6,000 שקל. אוקיי, אז השכירות פה קופצת. HD היא חברת דיבידנד מצוינת לפי המספרים שאני רואה פה. עכשיו, בוא נסתכל על מניית DHT Holdings, ונסתכל על הדיבידנד שלה. בוא נקפוץ פה לפיננסים ולדיבידנדים. בוא נראה אם היא מצליחה לשלם את הדיבידנד שלה קבוע ומסודר וגם עולה. אוקיי, אז אנחנו הולכים עשור אחד אחורה. אוקיי, אז עשור אחד אחורה אנחנו הולכים, ואנחנו רואים קודם כל שהיא לא מחלקת הרבה זמן, רק מ-2015. היא מחלקת לפני גם, אבל תראו, למשל, אני יכול לראות פה שב-2009 זה 0.25, ואז זה יורד, ואז זה עולה, ואז זה יורד, ואז זה יורד, ואז זה עולה. שימו לב, 0.2, 0.05, בקיצור, דיווידנד לא קבוע, אנחנו יכולים לראות את זה גם באחוזים. ב-2016 זה היה 22%, אחרי זה זה יורד ל-7%, ואחרי זה זה יורד ל-6% לשנה, ואחרי זה 17%. בקיצור, ברדק, לא משהו שאפשר לסמוך עליו. אם הייתי בוחר חברה שאני רוצה לקבל מן ההכנסה פסיבית בעתיד, הייתי הולך על הום דיפו, כי אני יודע מה אני הולך לקבל השנה, ומה אני הולך לקבל שנה הבאה, ובעוד 5 שנים, ומשהו שעוד אפשר לבדוק, שימו לב, אתם קופצים ליחסים פיננסיים, ואתם יכולים לראות בכמה החברה הזאת מעלה את הדיבידנד כל שנה. אז אוקיי, אז אנחנו יכולים לראות ששיעור צמיחת הדיבידנד, שימו לב, 25%, אז כל שנה החברה מעלה את הדיבידנד שלה ב-25%. חברים, הום דיפו יכולה להיות עוגן מצוין להכנסה פסיבית מדיבידנדים. ועכשיו, בואו נראה קודם כל אם סיימנו את הסעיפים פה. אוקיי, יש לנו 5 ו-6, אוקיי, אז סעיף מספר 5, לקחת בחשבון שדיבידנד יכול גם להיחתך, כן? אז תראו, אז למה אני הולך על מניית HD, כי אני רואה שהיא מחלקת כבר דיווידנדים הרבה הרבה זמן, ואני חושב שהדיווידנד שלה הרבה יותר בטוח, כי היא פשוט מצליחה לעשות את זה המון המון זמן ובצורה מסודרת. והדבר השישי, שימו לב, לפעמים דיווידנד גדול הוא גם דגל אדום, אוקיי? ולמה? בגלל שלפעמים מניה יורדת כל כך הרבה, והאחוז של הדיבידנד יחסית לערך המניה קופץ, וזה דגל אדום, אבל לא תמיד, כן? אבל בדרך כלל. אוקיי. טוב, אז זה לגבי הדיבידנדים. ועכשיו, אם אתם לא רוצים להסתבך עם לבחור עכשיו חברה, ולהגיד אתם יכולים ליפול פה, ואתם יכולים לטעות, אז מה שעושים, אתם יכולים לפנות ל-ETF'ים, יש ETF'ים מצוינים שעוקבים אחרי חברות שמחלקות דיבידנדים, ואחד מהם זה ETF, שימו לב, ETF של חברת iShares, טיקר DVI, שימו לב פה, DVI, ו-DVI מחלק דיבידנד של 4.26%, ושימו לב, וברבעון
4.26, בוא נגיד 4.2 חלקי 4. אוקיי, אז כל רבעון תקבלו 1.05, כמובן שצריך לשלם מס על זה. אוקיי, והדבר היפה שה-ETF הזה פשוט לוקח לכם סל של חברות מצוינות שמחלקות דיווידנד טוב ויחסית גבוה. ובואו נראה חלק מהחברות פה, אפשר לראות פה את אלטריה, ואת אקסון, ואת פיליפ מוריס, ואת וולס פארגו, ו-AT&T, ומרתון פטרוליום, ו-PPL, ואינטרנשנל פייפר, HP, שברון, אוקיי, ו-IBM. בקיצור, זה לוקח את כל החברות שמחלקות דיווידנד, דיווידנד מצוין, ושימו לב, זה עושה לכם סל של חברות, ואם נגיד חברה אחת נופלת פה, אז יש לכם עוד כמות של חברות מצוינות שמחלקות דיווידנד. עלות החזקה של הדיווידנד של ה-ETF הזה, בואו נראה, זה נקרא פיז, עמלות. בואו נראה כמה עולה לנו להחזיק אותו. אוקיי. ETF הזה עולה לנו 0.19, אוקיי, אז מתוך, בוא נגיד, אם יש לכם 10,000 שקלים על ה-ETF הזה, 10,000 שקלים, חלקי 100, אוקיי, אז מה שאתם הולכים לשלם זה 19 שקלים למשך שנה על 10,000 שקל, זה גרושים, באמת זה גרושים, אוקיי. אז זה לגבי העניינים של הדיבידנד, אני אשים לכם את הסעיפים האלה למטה, יש לכם שאלות, יש לכם דעות אחרות, זה בסדר, תעשו לייק, תעשו אנלייק, הכל טוב, אוקיי, ובואו ככה נעבור את זה זריז, אוקיי, סעיף מספר 1, יש לנו מס על דיבידנד, תקחו את זה בחשבון, סעיף מספר 2, לבדוק שהחברה מחלקת דיבידנד מתוך רווחים ולא מתוך חוב, להחזיק חברות, דיווידנד רק חלק מהתיק, 4. להשקיע בחברות שגם מעלות את הדיווידנד בצורה קבועה, כל שנה זה חשוב. 5. לקחת בחשבון שדיווידנדים יכולים להיחתך. 6. לפעמים דיווידנד גדול הוא דגל אדום. אוקיי. עד כאן לגבי מניות שמחלקות דיווידנד גדול, ומה צריך לבדוק לגביהם, ולפעמים דיווידנד גדול יכול להיות גם דגל אדום. חברים, עד כאן הסרטון על הדיווידנדים, מקווה שזה מובן. אוקיי, ככה אז נקפוץ בקטנה, נראה מה קורה עם התיק שלנו. שימו לב, הייתה סגירה יחסית אדומה. סגירה יחסית אדומה. היום אנחנו כבר שעה וחצי אחרי הנעילה בוול סטריט. אפשר לראות שסגרנו אדום, ה-S&P סגר בחצי אחוז למטה, הנסדק ב1.4, אפשר לראות שגם אפל וגם פייסבוק, בוא נראה מה קורה עם אפל שמחרתי אתמול, יורדת ב3%, וגם פייסבוק ראיתי, בקיצור הנסדק ככה מתקן קצת, אני חושב שהוא צריך קצת איזה תיקון אחרי העליות המטורפות, אז גם פייסבוק, ובסך הכל בואו נראה מה קורה בתיק שלנו. אוקיי, אנחנו עדיין ב-C, בסך הכל רווח 8,700, כולל הפוזיציות הסגורות, וחודש אוגוסט כרגע עם 2,800 שקל רווח. זהו חברים, עד כאן הסרטון.